ברכות לשנה טובה. כתבה ריקי זקן. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. יום תרועה הוא לנו, יום שמחה, יום של התחלה, תמיד מתחיל בלה לה לה. שיבוא יום נעים ויחבק אותנו ונרגיש בלב שהגיע יום אוהב. יום חג לנו, יום של תקווה, מתחיל עם כוונה טובה. נשחרר את הפחדים, נגרש את השדים, נסלח ונהיה גיבורים מול כל האתגרים. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. וכשנשמע קול שופר בכל עמק ובכפר, והתפזרו העננים במעלה כל הר. תיכנס שנה אחרת ושנה, תיכנס שנה טובה ואהובה. נאחל שתהיה מתוקה שנה ורעננה, שתהיה שנת בריאות איתנה. אמן, ורק דברים טובים יקרו לנו, שנאמר תמיד את האמת, שנדע להתמודד. אמן, ונגשים משאלות שרקמנו בלילות. אמן, שנהיה בריאים ונדע לבחור נכון. שלא ניפול, שלא נהיה עצובים. אמן, שלא נריב ונדע להיות קרובים. אמן, וכולנו נהיה חברים וחברות, ונדע ממה להתרחק ומה לראות. אמן שתהיה שנה מבורכת, שלכולנו מחייכת. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן. לשנה טובה. כתבה ריקי זקן. השנה נצעד בראש ולא נזחל כמו זנב מאחור.
כי אנחנו אלופים, זקופים ולא כפופים. שמחים כמו קופים, כמו דבורה, מעופפים, דבש, אוספים. שיהיה מתוק ונחמד לכל אחד. לא נריב, לא נצעק, לא נשבור את הכלים, לא נפנה את הגב, כי אנחנו חברים ולזו עוזרים. ניתן יד וחטף, נציע לכל אחד, לחבורה, להצטרף, כי להוסיף חבר, תמיד, זה כיף. השנה נסלח, דף חדש נפתח, את הכף נשלח. כי אנחנו לא שומרים, אנחנו משחררים. השנה נצעד עם הרוח, נדלג בין אבקנים ונצחק לעננים. נחמם ונקרר במינונים הנכונים. ותהיה לנו שנה טובה של אהבה. ארבעת המינים, כתבה ריקי זקן. ארבעת המינים, לסוכתנו, מוזמנים, שונים, אחד מן השני. אתרוג פרי שמח, יש לו טעם, יש לו ריח. אתרוג הוא החבר, הלומד וגם יוצר. לולב על עץ דקל צומח, יש לו טעם של תמר ואין לו ריח. לולב הוא חבר, הלומד אך לא יוצר. הדס פרח פורח, אין לו טעם, רק ריחו הטוב שולח. הדס הוא החבר, היוצר, אך לא לומד. ערבה צומחת, את הנחלים משמחת.
אין לה טעם ולא ריח. ערבה יהיה חבר שלא לומד ולא יוצר. גם אנו חברים מכל מיני זנים, אחרים ושונים, ולסוכתנו כולם מוזמנים. יחד מאוחדים כמו אחים בלתי נפרדים, בצל סוכתנו נשב שבעה ימים. סליחה, כתבה ריקי זקן. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת ובאה אל תוך לב. סליחה מכל הלב, סליחה כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. תפוחים, כתבה ריקי זקן. תפוחים נפוחים על העץ צומחים בכל מיני זנים מוצלחים. תפוח ירוק חמוץ מתוק, תפוח צהוב, רך וטוב. תפוח אדום, חזק ומתקתק. תפוח חסיסי או תפוח מיובש. ולראש השנה, תפוח טבול בדבש. יש תפוחים סחוטים ותפוחים מאוחים, או פלחים חתוכים לכל האורחים. תפוח בריא, כך או אחרת. תפוח בריא לאדון ולגברת ולכל ילדה וילד.
הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון, היום שמח, על העץ, אדום זורח. כתר, על ראשו, התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו, חבוי מטמון, גרגירים, המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד, אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך ביתנו, האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון. אמן, מי ייתן שתבוא שנה טובה ותנגן.